כתוב בפרשת השבוע, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם. יש שאלה, מדוע כתוב בתורה והיה עקב תשמעון, בסוף עם נון סופית? לכאורה, לפי הדקדוק של הלשון, היה צריך להיות כתוב והיה עקב תשמעו, כאשר תשמעו, בעקבות זה שתשמעו, אבל למה יש נון סופית? כתוב במפרשים יסוד מאוד גדול, והיה עקב מרמז על העקבת עד המשיכה. עכשיו אנחנו בדור הזה של העקבת עד המשיכה, שחזל אומרים שזה הדור של הסתרת פנים הכי גדולה ביותר. אין הסתרת פנים כל כך גדולה כמו בדור הזה של העקבת עד המשיכה. ובגלל ההסתרת פנים אנחנו עוברים הרבה ניסיונות, הרבה קשיים, הרבה התמודדויות. ולכן אנחנו צריכים לשמוע תורה מיוחדת שיורדת עד לדור שלנו, עד להסתרה שלנו. התורה הזאת היא נמשכת ממקום מאוד מאוד גבוה, אבל היא יורדת עד ל-50 שערי תומה. היא נמשכת משורש הקדושה, 50 שערי קדושה, נמשכת עד 50 שערי תומה. וזה מה שהפרשה מרמזת, והיה עקב תשמעו למה לשמוע על הנון הסופית. מה זה הנון הסופית? הנון הסופית מתחילה כמו כל האותיות למעלה, אבל הנון הסופית יורדת למטה למטה. הירידה למטה זה התורה של הצדיקים האמיתיים, רבנו אריה, בעל שם טוב, רבנו רבי נחמן מברסלב, שגילו לנו עצות והתחזקויות כאלה איך להחזיק מעמד בדור שלנו, שכל כך מתגברים הגלים והמשברים על כל אחד ואחד בכלל ובפרט. אז זה הפרשה רומזת, והיה עקב תשמעו לנון הסופית, לתורה הזאת שיורדת מתחת לשורה, שיורדת מתחת למציאות של הרגילה והסטנדרטית של העולם, במציאות שאנחנו נמצאים. והתורה הזאת, רבי נחמן אומר, שהתורה הרבה פעמים מלמדת אותנו מה לעשות, אבל התורה של הנון הסופית מלמדת אותנו דבר חדש. מה היא מלמדת אותנו? איך להסתכל נכון על הדברים. ויש בזה הרבה יסודות בדעת ובהסתכלות הנכונה, אבל יסוד אחד מאוד מאוד גדול, זה היסוד של הנון הסופית, זה לדעת לא לקחת ללב את כל מה שקורה. מכיוון שהיום אם אדם לוקח יותר מדי ללב את כל מה שקורה, הוא צריך אחרי זה תרופות הרגעה. יש הרבה חומרי הרגעה היום, נכון? העולם מלא חומרי הרגעה, כי זה הדור שלנו. הדור שלנו זה 50 שערי תומה, ועל זה כתוב בתורה, והארץ הייתה תוהו ובוהו חושך על פני תהום. אבל אם אנחנו זוכרים להתקשר עם המשך הפסוק, ברוח אלוהים מרחפת על פני המים, שזה אומר, אומרים המפרשים, זה רוחו של משיח, זה הצדיק האמת, שהוא מגלה לנו את התורה שיורדת עד למקום שלנו. יש בזה אומנם הרבה יסודות, אבל יסוד אחד שאנחנו יכולים להגיד בקצרה, זה ללמוד לדעת להסתכל נכון על כל המציאות שקורית סביבנו, ולא לקחת ללב, לא להתפעל ולא להתרגש יתר על המידה. וכל זה מדוע? מכיוון שצריך לדעת, עכשיו הקדוש ברוך הוא לקח את המלכות לידיים, הוא עושה את הכל, הוא מכין את כל עם ישראל לקראת הגאולה. אין לנו השגה בזה, אין לנו הבנה בזה, אנחנו צריכים ללמוד לדעת לקבל את המציאות בצורה נכונה, שלא ניפול בדעתנו ולא נשבר מזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.